מדי חודש נפגשים החברים האלה לדבר על דברים ברומו של עולם, לקרוא, לצחוק וגם לפטפט. אבל הם אינם עושים זאת בעברית, הם עושים זאת בלדינו. שרה שבתאי, מייסדת חוג הלדינו במודיעין, מספרת לנו כי הכל התחיל בקטן. התחלתי בעצמי, השגתי מקום להרצאה הראשונה והזרתי בעצמי מודעות. הצלחתי השנה, שזה לקח לי קצת זמן, השנה הצלחתי לפתוח כיתה של מתחילים ללימוד השפה ולומדים פעם בשבוע, וכל פעם כשמישהו שומע מצטרף והם מתרגשים מאוד וממש מדהים מה השתתפו. ממניע את המשתתפים לבוא פעם אחר פעם. Para que no me olvide lo que sabemos, lo poco que sabemos que no nos olvidamos. Cuando estamos todos juntos, hablamos, no nos olvidamos. Me da muy alegría, muy suficiente, es maravilla para mí. Oír la lengua, hablar la lengua, a ver las personas que cada uno tiene la historia del latino en la familia que tiene. Y es mucho coraje, para mí es mucho coraje y sentimiento. Por las memorias, a recordar mi familia, mi nono, la nona, la historia, a recordar la cultura. Aquí es muy bueno para sentir y hablar lo que sentí en la casa mía. Nos cariñamos, nos acordamos de cosas que ya nos olvidamos. Es lengua muy antigua, que la queremos mucho, queremos que continúe. Cada lengua que la persona sabe es Importante. no solo importante, es como un regalo. חוג הלדינו במודיעין נוסד ב-2004. שרה שבתאי ושרה חבר מארגנות אירועים שבהם משתתפים רבים, צעירים ומבוגרים. מלבד מפגשי השיחה שמנחה דולי בורדה ושיעורי הלדינו, מציע החוג הרצאות, סיורים ומופעים חגיגיים. שבתאי אומרת כי המטרה המרכזית שלה היא לעשות כל מה שאפשר כדי להעביר את אוצרות תרבות הלדינו לדורות הבאים. כל הזמן התחושה חייבים להמשיך, חייבים לשמר את השפה, חייבים לעודד את אלה שיש להם את הנוסטלגיה מהבית ושלהם, ובאמת זה עובד. וכל פעם אני שומעת בכל מיני מקומות שאני נמצאת, אני שומעת מישהי שאומרת, תשמעי, אני גר במודיעין ולא ידעתי איפה, מתי ואיך, ובהתרגשות כזאת, והיא מצטרפת, וזה ממש מרגש.